שלום לכולם, איזה פריו. עכשיו אנחנו עושים סתירה עם סאונד. לצורך העניין אני אתן את הסאונד, אני אעשה את הסאונד כרגע מוכן. זה לא עובד. אוקיי. זה היה קצת מוקדם. עוד אחד מוכן נשחק. איך CG? לא רוצה לשחק. טוב, CG וקליין. בוא תעמוד פה רגע עידן. יותם, אתה תיתן לי את הסתירה עכשיו. אני עומד ככה, אני מחביא את הידיים. אוקיי, אני מחביא את הידיים בתוך הגוף שלי. המצלמה מאחור לא רואה את זה כמובן. הידיים כאן. מוכן לתת לי סתירה? מה אתה עושה? אוקיי? אז זה העניין. אילן, תוכל לראות לנו על קצה המזלג איך אתה מאמן לשחקנים בקרב חרבות? אני יכול להראות לכם על קצה אחרת. טוב. קצה אחרת. בום, ווין. עכשיו אני אעשה עוד אחד. זה מפני חדירה של החרב שנותן העץ באף אחד, וגם החרבות עצמן הן חרבות גמישות ומעוגלות בקצה. אתם שניכם לוקחים מרווח ביטחון אחד מהשני במרחק כזה. עידן זה החרב שלך, זאת חרב שלך, יותם חרב שלך, תימני, יפה, אז אתה עומד עם רגל ימין קדימה, יד אחת על המותן, גם אתה, יד שנייה, יד על המותן. אנחנו יודעים, זאת בדיוק התנוחה הראשונה. עכשיו חשוב מאוד, שכל מי שמתחיל בחרבות, נעשה את זה קודם כל עם מקלות, עם פלסטיקים, רק לאחר מכן הולכים בחרבות. כיוון שעשינו חזרה קטנה לפני זה, אז אנחנו עם חרבות אמיתיות. המצב ההתחלתי הוא שהחרב פונה כלפי מעלה ולא קדימה. לא אחד מול השני, במצב הזה. כמו שאמרתי לכם קודם, אנחנו הולכים כעת למכות כמו במטקות, כמו בחוף הים, כמו בטניס. ימין, שמאל, ימין, שמאל. מוכנים? בבקשה. ואחת, שתיים, שלוש, ולעצור. יפה. זה השלב הראשון שאנחנו עושים בקרב במים חרבות, בלי לזוז, בלי תנועה, יד על המותן, שומרים על מרחק ביטחון. שוב, אנחנו שוב הולכים לארבע תנועות כאלה. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, מצוין. הם ממש טובים, ומתקדמו להם אחד כפיים, מה קורה לכם? מגיע להם. בואו נעשה את אותו דבר עם התקדמות לכיוון עידן, והתקדמות חזרה לכיוון יותם. ואני אתרחק טיפה שלא יראו אותי. מוכנים? טוב, ואחת, שתיים, זהירות, לא ליפול מהבמה, וחזרה, שתיים, שלוש, ולעצור. מצוין. אחד אחרון, אחרון. אני חושב על מה שלשלב ראשון זה היה ממש מעולה, זה נראה מדהים, חברים. יאללה, עוד אחד. לא מצליחתי לעשות. אוקיי. טוב. הצלחתי. יש בעיה עכשיו ממש קשה בבד ליון, יש פה מלא אנשים, יש פה 10,000 איש, כאילו זה לא כזה הרבה להטיסים וכל אלה, ואז כשרוצים להיכנס למשהו צריך לחכות עד היה לי כאן אפילו משחק בשביל זה. אז נבוא עוד אחד. יאללה. מה קורה יאקי? ג'אמפ ויהיה נראה לי אחרון. לא, אני קניתי סמיכת טלוויזיה ותראה מה זה פה אפילו ערוץ אחד. לא משנה. מי יש לך בתוכנית היום? גבון, צייר, סופר. מאוד אהב את העיר תל אביב. ממש שמח שהוא מגיע לתוכנית. כל כך תשמח שלא תרגיש שעמליה לא שם. אז לא שעמליה לא שם. תראה, עמליה הוא מכיר את גוטמן במלחמת עולם הראשונה. פעם שכח להחליף אותו בשמירה לתל אביב. גוטמן שם לידה. לא, 72 שעות. אחרי זה גוטמן רדף אחרי עמליה עד הכניסה ליפו. שני פועלים החביאו את עמליה בתוך גמל. ואז עמליה בורחת. גש. תסתכל בלי עמליה. לא, זה המטבחון. האולפן זה שם. אגב, צריך באמת לבדוק משהו. זה יהיה האחרון נראה לי. לא, עוד. יאללה. היא כל כך מצוינת שצריך למסגר אותה, כי היא הפכה בעקבות זה ליצירת עולמות בעצמה. העורך שלנו לא לנו סופר, טוב, נבזבז מכיר את תל אביב, קנו בהמון אהבה. את לחומה. קראתי לו אמא שלי. זה יהיה האחרון, יאללה.